نجيب هيقع على أحد المخابرين على كتفاي من كل زمان راك صرخ شو רוצה לרדת אשל היה עליי ואז אנחנו מגיעים ממש כבר על עזה אני רואה את הבתים והם אומרים לי הם עושים לי ככה עם היד מורידים את אשל והם פשוט הולכים לכיוון עזה ואני נשארת עם שני הילדים ואני מבינה שעכשיו אנחנו משוחררים ואז התחלתי לחזור חזרה הביתה לבד ברגל עם שני ילדים של השכנה שלך לבד ברגל עם שני ילדים הם הרבישו אותי שבעצם את בתוך עזה כשהם הוציאו אותי כן אנחנו כבר אחרי הגדר של המערכת אנחנו כבר לקראת עזה הבתים שבעזה מולי כשהם הוציאו אותי מהממד, מלבישו אותי בשלוש חצאים.